אנחנו לאחר הבחירות, ואני איתך דוקטור זוהר מיכאלי, אתה הוצאת את הספר בעברית על חנה ארנדט, ועכשיו גם באנגלית, ובוא באמת ננסה להתמקד בנושא של אי-ציות אזרחית. בשתי השיחות הראשונות שלך התקיימו בזמן קצר לפני הבחירות, ודיברנו, אני אשכה להסביר את הסכנות שקיימות במציאות הפוליטית בארץ לעתיד הדמוקרטיה, והיום אנחנו דרך התיאוריה של ארנדט, במושגים של חנה ארנדט. וכרגע אנחנו הולכים לדבר, אנחנו נמצאים כחודשיים אחרי הבחירות, וכולנו יודעים את התוצאה, ולמעשה כל הסכנות שדיברתי עליהן, לדעתי, התממשו. אנחנו חיים בזמנים, מה שארנדט מכנה, זמנים אפלים, אפלים מאוד. וסיבה טובה להציג גם את הספר החדש שלי שיצא בינתיים, באנגלית, בהוצאת פיקוויק מאורגון, "Hannah Arendt and the Crisis of Israeli Democracy", שהוא בעצם ורסיה מקוצרת עם קצת תוספות, שינויים של הספר בעברית שיצא ברסלין. עכשיו, אוקיי, אז בספר הזה, מה שאנחנו לא דיברנו, יש לי דיון על פרק, על אחד הפרקים במשברים ברפובליקה של ארנדט, שעוסק בתופעת אי-ציות האזרחי במסגרת המחאה בשנות ה-60 בארצות הברית, נגד מלחמת וייטנאם. ואני חושב שזו הזדמנות טובה לדבר על הפרק הזה, מפני שהוא בעצם תגובה למציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה. אחרי שישראל נפלה לתהום פשיסטי, מה עושים? או מה נשאר לעשות? אז אוקיי, אז באמת מסתבר שגם כיום, שכל השכלולים והשקיפות בשלטון, הצדק מצליח לחמוק בין האצבעות שלנו, אפילו בשידור חי, לאור יום. השאלה אם צריך לוותר עליו, או כי הוא נשגב מדי, או לא. עכשיו, מה זה אי-ציות אזרחית? קודם כל, את המושג הזה המציא, או חשף אותו לראשונה, מפורש, הנרי טורו, ובספרו, שאני עושה את הכותרת הזאת, איש במחאה לא שילם מיסים בגלל חוקי העבדות בארצות הברית. עכשיו, אי-ציות אזרחי, למה הוא נוגע לנו כרגע, למה הוא נוגע לשיחה שלנו כרגע, לאחר הבחירות, בממשלה החדשה של נתניהו, כי הוא נוגע למקרים שבו החוק גורם לכזה אי-צדק, כה חמור, שעל אזרח הגון לעבור על החוק כדי לא להיות שותף או שליח לדבר עבירה. למה אני מתכוון? אתן לך דוגמה, עכשיו, לפני יומיים, כל המהלך הזה של יריב לוין, שלדעתי עומד מאחוריו נתניהו, לא משנה, שזה ממש דוגמה קלאסית למה שהסברתי לך בפודקאסט השני, על מה שארנדט מכנה, באותו ספר, בפוליטיקה, ברפובליקה, לשקר את האמת, שזה לדעת המילה האחרונה בשקרנות הפוליטית המודרנית. מה זה אומר? להגיד דברים שהבסיס שלהם אמיתי, אבל בעצם מאחורי זה עומד רצון להרס. זאת אומרת, אבל למה זה אומר, תשמעו, המערכת המשפט פה רטובה, וחבל הזמן לעשות רפורמה, צריך להפוך אותה. אתה יודע, כל הזמן מדברים במדיה, כל הזמן מדברים על, הוא רק עושה רפורמה, הוא רק עושה רפורמה, להפך, לפי ארנדט, הוא באמת עושה, לא מהפכה כמו שקוראים לזה, כן, מהפכה, אבל לא במובן החיובי של המילה מהפכה, אלא הוא חושב, נתניהו חושב שנתניהו ויריב לוין הוא שליח לדבר עבירה שלו, שהמערכת פה כל כך רקובה שאין טעם לתקן אותה, צריך להרוס אותה, ולפי ארנדט זה נובע מניהיליזם, זה נובע מיצר של הרס נטו, כמו שהנאצים זיהו את הוואקום שנוצר ברפובליקת ויימאר, אחרי קריסת כל הסטרוקטורות, וחוסר האמון
של השנאה אפילו, הקומוניזם של העם הפשוט במוסדות, דבר שקורה בארצות הברית דרך אגב, וקורה גם פה, הרבה ביביסטים שונאים פה את עצם הממסד, זה מזכיר להם את, אתה יודע, את המפאים ואת כל הדברים האלה. ביבי מנצל את זה כדי להרוס, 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 ויש לו, וכך הוא מאחד אותם, זה מה שמאחד אותם, כך הוא שואב כוח מהם בעצם, ונותן להם את הפתרון, לשקר את האמת. ברגע שאנחנו הגענו למצב כזה, אי הציות האזרחי הוא בעצם כלי לתיקון הפער בין עקרונות הצדק, שהן תשתית לחוק או לחוקה, אין לנו חוקה, לחוק צודק, לבין היישום שלו בפועל, במנגנון פוליטי מסוים. זאת אומרת, האי ציות חבר הוא כלי לטיהור וחיזוק הצדק במשטר דמוקרטי. זאת אומרת, הוא נוגע במתח העקרוני, זאת אומרת, בין העקרוני למעשי. העניין הוא, דוקטור זוהר מיכאלי, שאין פה אי ציות אזרחי. האזרחים פה הם מאוד צייתנים. תסתכל מה קרה עם חוק הסמכויות וכל ההתנהלות שלנו בזמן הקורונה. אנחנו צייתנים, אנחנו עושים מה שאומרים לנו. נכון, ו... ברשותך, אני יכול להגיע לזה, אם אתה רוצה, קצת יותר מאוחר בשיחה, לגבי האפשרות המעשית של, אי יציאות אזרחית כצורה של התנגדות. אני פשוט מתחבר למה שאמרת, ואין יש משהו אבסורדי, שמת לב, יש משהו אבסורדי בלעבור על החוק בשם החוק, נכון? ברור. ברור. יפה. זה היצירתיות, ארנט נדרשה ליצירתיות מיוחדת מאוד כדי להסביר ולתת מקום לנושא הזה של אי ציות אזרחי, של אזרחים נורמטיביים, במחאה נגד ממשלה עבריינית בסוף שנות ה-60 בוושינגטון, בכל ארצות הברית, שעברו על החוק, אבל לא כמו פושע. פושע עובר על החוק בסתר. והוא גם פועל, גם אם הוא פועל בארגון, הוא פועל למען רווח אישי, הוא לא בא לתקן את העולם. לעומת זאת, אי צייתן אזרחי לא פועל לבד. אם אני אעמוד פה ואפריע לחוקי התנועה לבד, אני לא אשפיע שום דבר. אי ציות אזרחי זה עבודה קבוצתית, זה פעולה קבוצתית של אזרחים, שהסכימו, הדעות שלהם הגיעו להסכמה, גם אם ההסכמה, גם אם הדעה הזאת שלהם, העמדה הזאת שלהם, היא במיעוט. גם אם הרוב תומך בממשלה. לא, זה אני מבין, זה אני מבין. זה פעולה פוליטית. כן, הבעיה שגם, גם בעיה, ברגע שיש קבוצה, זאת לא קבוצה אחידה. זאת לא קבוצה אחידה. תכף תבין למה אני אומר את זה. אז הם לא פושעים, כמו שניקסון אמר על הסטודנטים בוושינגטון, הוא אמר, מי זה הבוגדים? על סף בגידה האנשים האלה. טרייטורס. והם לא מהפכנים, כי מהפכני, המשותף ליציאות אזרחי ולמהפכן, זה ששניהם רוצים לשנות את העולם. העניין הוא שמהפכן לא מכיר בחוקים, מלכתחילה. והוא נוקט באלימות. וזה עוד מאפיין של יציאות חברתי, שזה לא אלימות. מה שיציאות חברתי עושה, הוא אומר, עוברים על החוק בגלוי, ואומרים, בגלוי, בואו תראו איך אנחנו עוברים על החוק, בגלל שאנחנו רוצים לעורר אתכם לחשוב איך אפשר להחזיר עטרה למשנה את החוק האמיתי, זאת אומרת, מכירים במערכת החוק, לא אנרכיסטים. לא, זה ברור, אבל יש פה בעיה שנחלק אותה לשניים. זאת אומרת, דבר ראשון, חוקים הם לא מוסריים. הרבה חוקים הם לא מוסריים, זה לא דבר חדש. זה לאו דווקא עכשיו ולאו דווקא קודם. בעיקרון, יש המון חוקים שהם לא מוסריים, וזה דבר שהוא ידוע. המוסר הוא נמצא ברף, והחוק הוא סף, זאת אומרת, זה למטה. אז... בגלל זה יש את העניין הזה של חוקה. בארצות הברית כתבו חוקה, שהחוקה היא רכוש העם. זאת אומרת, רק העם יכול, במשאל עם, יכול לשנות סעיפים או להוסיף סעיפים בחוקה. מבחינת חברי ממשלה, זה ראה וקדש.
ישבו שם אנשים לא דקה ולא שעתיים בפגישות, ועשו המון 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 דיוטות שם בניו אינגלנד, המון המון מפגשים, עד שהם ניסחו משהו שאמור להיות עוגן בעצם לחוקים. דבר שלא קיים בארץ. לא, יש לך את חוקי היסוד, שזה התשתית לחוקה, כמעט מושלמת, אבל אם אתה יכול לשנות לא, אותם... אם זה נתון לפרשנות, אם זה נתון... אבל אני אמרתי... רגע, אני רק אתן לך, אני רק רוצה לסיים, אלא שאצלנו, ברוב של 61, אתה יכול לשנות גם את חוקי היסוד, שזה תשתית של חוקה. אוקיי, זה בעיה. זה בעיה שאנחנו חיים לבוא ולדבר על יציאות חברת אזרחי, במדינה שאין בה חוקה, זאת אומרת, במדינה שאין גב לאי ציות חברתי ואזרחי בהפגנות בבלפור. זה בעיה. ארנט דיברה על אי ציות אזרחי בהפגנות שם נגד וייטנאם, וניסתה להשתמשה ביצירתיות כדי לנסות לראות ולתת מקום, לא רק בשפה, אלא גם ממש למסד את זה בחוקה, את הנושא הזה של לעבור, להפר את החוק בשם החוק. זאת אומרת, בשם איזה חוק עליון, חוקה, ערך, במציאות שמערכת המשפט שמה לא יודע איך להתמודד עם זה. ארנט מדברת על שכחת המסורת של האמריקאים, מערכת המשפט האמריקאית שכחה את המסורת שלהם, של הדואליות של החוק, את רוח החוקים בזמן המהפכה, אוקיי? ונדרשה ליצירתיות כדי לראות איך המסורת הזאת, איך האי-ציות האזרחי הוא בעצם המשך עכשווי של המסורת הזאת, שטוקוויל תיאר בספרו המפורסם בהערצה. וארנט מדברת על הדואליות של החוק בארצות, זאת אומרת, והדבר הזה לא התחיל רק אחרי שניסחו את החוקה. העניין הזה של ההסכמה שכרוכה בזכות להתנגד, זה בא עוד מהמסורת של אמריקה הקולוניאלית, של התופעת, מה שנקרא, associations, voluntary associations, ההתאגדויות, הארגונים הוולונטריים, כן? ה-NGO. בקולוניות, כן, היה להם מנטליות כזאת, שברגע שהם ראו איזה משהו לא צודק, הלכו למרחב הציבורי ומחו. והם לא היו איזה משהו שאני רואים אותו מרחוק כזה בממשלתיים, אלא היה להם ממש נוכחות וכוח. והדברים שהם אמרו ונשמעו והם גרפו הסכמה, והמנטליות הזאת המשיכה לתוך הרפובליקה. המנטליות הזאת גם הייתה המנטליות של אבות המהפכה עצמה, שניסחו את החוקה. ומה שאני מסבירה שם זה שאמריקה היא בעצם חברת הסכמה, מה שנקרא הסכמה שבשתיקה, כן? אבל אתה נולד לחברה ואף אחד לא שאל אותך אם אתה מסכים לחוקים או לא חוקים. אבל בארצות הברית, אתה נכון, אתה נולד לחברה ואתה מקבל את החוקים, אבל יש לך זכות טבעית להתנגד להם. זה כרוך יחד עם ההסכמה בשתיקה, שזה לא וולונטרי, כי לא שאלו אותך, אבל הסכמה על חוקים, כל עוד אתה לא מתנגד לחוקים, אתה כאילו הסכמת איתם. אבל יש לך את הזכות להתנגד להם. ואבות המהפכה הכניסו את זה, בהשראת ג'ון לוק, במאה ה-17 הסתובבו שלוש אמנות, סוגים של מודלים של אמנות, שתי אמנות שארנט מכנה אותן ורטיקליות, זאת אומרת אנכיות, זאת אומרת שהכוח בא מלמעלה, זה של המקראית, כן, שהעם מקבל את כל חוק שאלוהים יביא לו בהתגלות, והאופסיאני, שבן אדם נותן את הכוח שלו, את כל הכוח שלו לרשויות, בתמורה לביטחון אישי, אבל הוא נשאר בשני המודלים האלה, הבן אדם נשאר משולב כוח. בא ג'ון לוק ואומר, יופי, אני רוצה חברה שבה בן אדם יוכל להתנגד, זאת אומרת, כל האפשרות להתנגד, בכל התיאוריות התנגדות שקדמו לי, בעצם בן אדם מתנגד אחרי שהידיים שלו כבולות. אני רוצה שהוא יתנגד שבכלל יקבלו אותו.
והוא דיבר על חברה שמה שנקרא התקשרות, זאת אומרת חברה שקשורה בבריתות והבטחות, עוד לפני שיש לה ממשלה, החברה הזאת התכוננה עוד לפני שיש לה ממשלה, וכשיש לה ממשלה, גם אם הממשלה הזאת תתפרק, הבריתות האלה וההבטחות האלה יחזיקו, או שהממשלה תבגוד בהן, ותהפוך לדיקטטורית, כן? ואת הדבר הזה, אבות המהפכה קראו אותו וחיו אותו, זה לא היה איזו אשליה, ממש חיו אותו בקולוניות, כן? שהם חיו ומשכנו את הרכוש שלהם ואת החיים שלהם ביחד, בהבטחות, ואין סוף בריתות שם, של החמוצים שם, זה היה, ג'ון לוק היה להם בראש, ומונטסקייה. מונטסקייה שדיבר כמובן על הפרדת רשויות, ודיבר גם על מה שנקרא רוח חוקים שדיברתי איתך בפודקאסט הקודם. רוח החוק פה זה הדואליות שלו. זאת אומרת שיש חוקה ויש חוק. יש חוקה שנוצרה על ידי הממשל הפדרלי, ויש מדינות שיש להן חוק שלהן, והיחסים ביניהם. מה שארנט רוצה להגיד, שהמסורת האמריקאית, האי ציות אזרחי, הוא שייך למסורת. זאת אומרת, שיש לאמריקאים חידשו דבר עצום, שיש אפשרות של... כן, אבל אתה יודע שאתה מדבר על זה, אתה מדבר על חברה מאוד... בוא נאמר שעברה עברה מאבקים אינסופיים בינם לבין עצמם, הם ניסחו לעצמם חוקה, זה לא קיים בעוד מקומות, זאת אומרת אתה לא יכול לתת פה כללים שעובדים גם על מקומות אחרים, כי זה נכון לאמריקאים, לתרבות שלהם ולמסגרת שהם הסכימו עליה, כמו שהטבת לתאר, ובמדינות אחרות זה עובד אחרת. אתה לא יכול לעשות כלל כללי. נכון, ובאמת ארנט אומרת שלמסד אי הציות בחוקה, זה הרבה יותר קל בארצות הברית, כי יש מסורת כזאת. אמנם מערכת המשפט שכחה אותה, אבל אני יכולה להזכיר לו אותה, אני קצת יצירתי. אבל אתה לא יכול לעשות את זה בישראל, למשל. אבל היא אומרת שזה יתפשט גם למקומות אחרים. היא אומרת, נכון, אפילו אי ציות חברתי, אין איזה שום מילה בשפה אחרת. ציווי דיפסיו בנצן לא היה במשך שנים מילה מקבילה בשום שפה של כל מה. זה דבר מיוחד לאומה האמריקאית, הדואלית, הרוח הזאת של החוק, הדואלית. הוא אומר תארץ שבשונה מאומות אחרות, אבות המייסדים של הרפובליקה האמריקאית, מצאו מקום ממשי לחוק עליון, שעל גביו ממשיכה המערכת המשפטית להתקיים בצורה זו או אחרת. השיטה הדואלית הזאת של החוק מאפשרת מצב שבו חוק של אחת המדינות באיחוד לא יתאים לחוק הפדרלי. לדוגמת, התנועה לזכויות האזרח במדינות הדרום פנו בראשית דרכן לסמכות הממשלה הפדרלית, תוך אי ציות לחוק ולסמכות המקומית. כן? יתרון השיטה הזו שהקושי המשפטי בתאימות בין החוק הפדרלי לחוק של אחת המדינות האיחוד, דיין שהחוק יכול להפר את החוק, שהרי אי ציות חברתי אזרחי הוא חוק, הוא חוקי, הרי שהוא עובר על החוק. נפתר דרך זיהוי אי ציות אזרחי לחוק מסוים עם בדיקת החוקיות שלו, כן? בית משפט יכול להגיד, או עורך דין יכול להגיד, אני בדקתי את החוקיות של החוק שלך, לכן עברתי עליו. כן, אבל לגיטים. שוב, שוב, אני חוזר על זה, כי... אומרת ארנט, הדבר הזה... אני שואל, מה אפשר ללמוד מזה למקומות אחרים? זאת אומרת, נניח, אני בכוונה אומר לך, ישראל, אנגליה, מקומות אחרים של, שעובדים אחרת. זאת אומרת, שם כל הזמן, נניח, אצלנו מדברים על שלטון החוק. אין חוק שאומר לך, אל תציית. לא קיים כזה דבר. וכשאתה מפגין, אתה צריך לבקש רשות. השאלה, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה עלינו? אנחנו מנסים לקחת את הכוח המחשבתי שלה, ולראות מה אנחנו יכולים להפיק מזה.
כן, אז ארנט אומרת שנכון, באמריקה זה יותר קל לעשות את זה, למצוא לאי הציות האזרחי מקום לא רק בשפה אלא גם בחיים הפוליטיים ממש, נעשה את זה בחוקה, זאת אומרת שאירוע כזה ישתבל לכתיבת החוקה בעצמו, עד כדי כך, אבל היא אומרת שזה יתפשט גם למקומות אחרות, ואני אומר שאם ארנט הייתה רואה את הארגונים של הוולונטרים שצצו פה, שראו אותם היטב בהפגנות מ-20 עד 22, בבלפור בכל הארץ, קריים מיניסטר, אני יודע מה, אין מצב, נו, תגיד לי, דגלים שחורים. כן, אבל זה... היא אותה אומרת, אתה בעצם שואל, או אני שואל בשבילך, איפה נמצא את הרוח המהפכנית, הרוח החוק המהפכנית האמריקאית הזאת במקומות אחרים. הנה, אני חושב שארנט הייתה מתלהבת מהדבר הזה, ומנסה, הייתה שואלת באמת, איך כל הדבר הזה מתאחד והופך לכוח התנגדות משמעותי לאנטי פוליטיקה מהימין. תראה, הנה, זה קורה. לא, לא, ההבדל הוא זה ברור. ההבדל הוא שלאמיר השכל, לאמיר השכל וחבריו, קצת יותר קשה ממפגין בארצות הברית. כי אין פה חוקה, שאמרתי לך, אין חוקה שתיתן רוח גבית, אני אגיד לך למה... שמשלת בחוק עליון, הוא יכול להפר שם חוק ולעבור את המדרכה. לא, אבל הבעיה היא אחרת, ואני מנסה פה לשאול אותך את השאלה. מפני שתיקח את כל מי שאמרת, את קריים מיניסטר ודגלים שחורים, ואני אקח אותך אחורה לפנתרים השחורים, יש הבדל. הפנתרים השחורים ידעו מה הם רוצים, הם היו ממוקדים והצליחו. כאן אין איזה מאבק ממוקד. אין מאבק ממוקד. המאבק הממוקד הוא רק לא ביבי. אין פה איזה מאבק אידיאולוגי, שנניח תיקח את הנרי טורו, הוא מדבר על העבדות, דיברת על הפגנות בשנות ה-60, ויתנם, מאוד ממוקד, מאוד נקודתי, שזה יכול ללכד אנשים, וכשהם מלוכדים, הנוסחה של ארנט יכולה לעבוד. לא, אני לא הבנתי מה ממוקד בו, ואני לא הבנתי איך... מה קווי הדמיון? תגיד לי מה קווי אני הדמיון. השתתפתי בהפגנות בבלפור. אני הייתי שם רק בגלל שאני לא רוצה את ביבי באופן אישי? או שאני השתתפתי שם כי אני תמכתי בפעולה במרחב הציבורי, בכוח, הוספתי את הכוח שלי, תמכתי בכוח הזה, רציתי לחזק אותו, ואנשים שמפגינים נגד, מוחים נגד ממשלה עבריינית, בשחיתות בשלטון. יונמי, זה ביבי ועכשיו זה דרעי. אתה מזהה את זה ככה וזה בסדר, אני רוצה לשמוע אותך. התנועה לאיכות השלטון, התנועה לאיכות שפגה, התנועה לאיכות השלטון, יש להם משהו אישי עם ביבי? דוקטור זוהר מיכאלי, למה אני מעלה את העניין של רק לא ביבי? כי זאת התחושה שאני קיבלתי כעיתונאי שצופה באירועים, לא כאיש מבפנים. ומעניין לשמוע את עמדתך, אתה אומר שהעמדה שלך, אני הגעתי להפגין ובעצם כולם הפגינו נגד שחיתות שלטונית, זה מה שאתה אומר. כן, ושאתה אומר צופה, מאיפה צפית בדיוק? מטלסקופ מהירח? לא. או מהמערכת של עיתון הארץ, שהיה 40 אלף, הם כתבו שהיה 5,000, אתה מבין? נו. אתה מבין שאין תחליף לצאת למרחב הציבורי? ולראות בעיניים מה שקורה? ומי מדבר? ומי נמצא? וכשאתה מתבונן או מסתכל ברשתות החברתיות, ואתה רואה שכל אחד מושך לכיוון אחר, זה לא מטריד אותך? זה נראה לך שכולם נאבקים לאותה מטרה? לא, זה לא מטריד אותי. כי אני פלורליסט. אנשים יש להם דעות שונות, ויש קבוצות שונות, ויש לזה מקור. בעולם שלי יש לזה, בעולם הפוליטי, במנטליות הפוליטית שלי יש לזה מקור. אגב, בדודה שלי הייתה בהפגנה פה במוצ"ש נגד הממשלה החדשה, והיא אמרה לי שזה סתם שטויות, מה שדיברו בתקשורת שאלה הלכו לפה ואלה הלכו לפה. זה בכלל לא היה משמעותי, אף אחד לא שם לב לזה. ואם זה קרה, אלה שצעדו גם לפה וגם לפה, זה לא היה אכפת לזה.
מה זאת אומרת צעדו אבל לפה? לא, אבל לא, בוא לא נבזבז את הזמן על דברים שוליים. אי ציות יסודי, אמרנו שהיא אמרת שהארץ זה מתפשט גם למקומות אחרים. בארצות הברית יותר קל לתת איזה מקום, אבל ארנט הודתה שזה יתפשט גם למקומות אחרים. ורציתי, ואתה שאלת אותי איך אפשר לעשות את זה בארץ. וזה באמת, לעבור לשלב המעשי של אי ציות אזרחי כהתנגדות, כן? מבחינת הארנט זה לא רק תיאור זמני של עקרונות הצדק ודמוקרטיה. היא רואה בזה משהו קבוע, עד למהפכה שתוביל לדמוקרטיה השתתפותית. כן, לא, זה לא איזה חבישה של איזה פצע. ואתה שואל באמת איך הופכים את זה לזה, נכון, אז אני איך משתמשים בזה? אז מישהו כתב עליי איזה מאמר על הספר שלי, הוא כתב, מה אפשר לעשות עם חנה ארנדט, כאילו פה בזה. אז מה אפשר לעשות עם חנה ארנדט? אז כן, אז אני אגיד לך מה אפשר לעשות. באמת, יש אנשים שמפחדים, כי באמת אי ציות אזרחי כרוך בסיכון, נכון? יכולים לפגוע במקום עבודה שלו, אני אומר מישהו, בוא תצטרף, יכולים לפגוע במקום עבודה שלו, הוא יכול להיכנס לכלא, זה כרוך בסיכון. ואנשים מפחדים. וזה מה שניסיתי להסביר לך מקודם, שארנט, לפני שהיא מגיעה להגדרה פוזיטיבית שלי, למה זה ציות אזרחי, היא אומרת, מה זה לא? מה זה לא? אז היא אומרת שזה לא פשע, כי אמרנו, פושע פועל רק למען רווח אישי, הוא פועל בסתר, הוא מפר את החוק בסתר. אי צייתן אזרחי עוצר את התנועה, זאת אומרת, משבש את התנועה, הוא רוצה שכולם יראו. הוא עושה את זה בשם זה לעורר תודעה של להחזיר את החוק האותנטי, הצודק. וזה לא מהפכה, כי מהפכה משתמשת באלימות, למרות שגם מהפכן, גם מצייתן אזרחי, רוצה לשנות את העולם כמו המהפכן. דבר חשוב נוסף שאת מדברת עליו, זה שהמערכת המשפט האמריקאית, שהיא באה לשפוט, שהביאו אליה, אתה יודע, כמויות, השוטרים עצרו שם, אנשים נורמטיביים, והתייחסה אליהם, קודם כל לכל האירוע עצמו, התייחסה כקונספירציה, זה המושג היחיד שהם הכירו, והמושג היחיד שהם הכירו, זה איץ, זה סרבן, סרבן תודעה. סרבן תודעה, והמודל שלהם זה סוקרטס, כן? עכשיו, אומנם סוקרטס באמת סירב לברוח, הציעו לי לברוח ולחמוק מהגזר דין, והוא אמר לו, אני מציית לחוק, אבל עצם הציות לחוק שלו, של סוקרטס, הוא בעצם המחאה שלו על החוק, שהוא לא צודק, נכון? אז מבחינה זאת, סוקרטס היה מטהר של, של, של מה שניסיתי להסביר בהתחלה, בין העיקרון לבין המעשה. אבל ארנט רואה בו מודל גרוע מאוד. זאת אומרת, מפני שסוקרטס, כל מה שעניין אותו זה עצמו. זאת אומרת, מה שעניין אותו זה לצאת בסדר עם עצמו. זאת אומרת, שהוא יוכל לחיות עם עצמו. כן, הסתירה הסוקרטית. ולא עניין אותו עתיד הרפובליקה או על איזה אי צדק מתמשך במדינה. ולכן התודעה היא משהו שהוא סובייקטיבי והוא לא מתאים לאי ציות אזרחי, הוא לא פוליטי. אי ציות אזרחי גם לא צריך להיות מוסרי, וזו הטעות של מערכת המשפט האמריקאית שניסה לשפוט אותו מבחינה מוסרית. אני אומר את זה טעות, לא בוחרים את זה בצורה, אלא בצורה ציבורית. עד כמה יש פה הסכמה בין דעות, וזו הגדרה פוזיטיבית של אי ציות אזרחי, של אזרחים, למרות שהם במיעוט מול התומכים של הממשלה. מה שסוקרטס לא יכול לחיות איתו, זה לא אומר שזה מטריד אנשים אחרים, ולכן זה לא פוליטי. איך זה קשור עכשיו לפחד שאמרתי לך מאנשים, שאני אגיד לה, אז בוא איתי עכשיו לצומת בילו ונפגין, נעשה איזה ציות אזרחי, נגד הממשלת נתניהו, לוין וכל אלה. אז הוא יגיד, שמע, אני מפחד, שמע, אתה ראית מה קרה ל... סוקרטס, ראית מה קרה, שיגידו שאני פושע, ניקסון, כן? ומה אמרו בהפגנות בלפור? הבן של ראש הממשלה וכל אלה שאומרים אמן אחריו, מכחישי קורונה, בוגדים, נכון?
אז באמת זה, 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 זה לא הצעה, זה לא סיכון מפתה במיוחד היום. כדי, בכל זאת, אפשר להתייחס לזה, אני חושב, כסיכון מחושב. כי עוד אחד הדברים שארנט מדברת עליהם ביסודות הטוטליטריות, למעשה בכל כתביה, זה שמשטר פשיסטי, משטר אוטוריטרי, טוטליטרי, איך שתקרא לזה, הוא במידה רבה מסתמך על זה, הוא נשען על, על השיתוף פעולה בשתיקה של העם, של ההמון. ואנשים מתרגלים לזה. עכשיו, במיוחד מדינת ישראל, שזו מדינה שאין בה מסורת של, כמובן, נציאות אזרחי, אבל אין בה מסורת של התנגדות בכלל, זו מסורת של חברת התגייסות, קולקטיביסטית, ויסמנים. זו חברה של יסמנים שקשה להם מאוד מאוד להשתחרר מזה. אבל כשמדבר על סיכון מחושב, אם אתה מסתכל על זה, אז לפי הארנט, הכוח לא נובע, מה דיברנו? דיברנו על זה שהכוח לא נובע מהשלטון, הוא נובע מההסכמה של אזרחים בעם, שמציעים אותו לרפרזנטנטים ונציגים. אז אם העם יפסיק לשתף פעולה, הדבר הזה ייפול. היריב לוין ונתניהו דרי וכל האנשים האלה שם יפלו מהכיסאות שלהם. אם אזרחי דנמרק ובולגריה בשנות ה-40 היו ממשיכים לשתף פעולה עם השלטון, שלטון הכיבוש, היהודי דנמרק ובולגריה היו גומרים באושוויץ. אבל הם החליטו, לך תשאל אותם למה. הם החליטו לא לשתף פעולה, פתאום. פתאום החליטו לא לשתף, ביחד. ואז אם באו, הביסטה פה בא ואמר, איפה, תתנו לנו, לא, לא נותנים. לא נותנים פתאום. יודעים, לא נותנים. אז זה יכול להיות. זה סיכון, עכשיו, עכשיו הגעת. וזה הסיכון המחושב. הסיכון המחושב, אז הגעת, זה ברגע הגעת. שאתה מספיק אמיץ, ומבין שגם ביבי, עם כל הצבא שלו, כל המשטרה שלו, וכל השר ביטחון פנים שלו, בעצם יושב על הדעות שלנו. ואם אנחנו לא נשתף פעולה, אנחנו לא נשלם מיסים, ביחד. ביחד. הדבר הזה ייפול. הדבר הזה לא יכול לתפקד. אני איתך. זה אולי יכול לתת אמון באנשים, לצאת קצת. עכשיו, אני חושב שמערכות הבחירות האחרונות, אני רוצה רגע לעצור אותך. הכל טוב, הכל יפה. אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים. פה בישראל זה לא קורה. נניח לך למצרים, מעלים את מחיר הלחם, כולם יוצאים החוצה, אין העלאת מחירי לחם. אצלנו משהו לא עובד. זה צריך לעבוד, אני מסכים איתך. זה צריך לעבוד. הסיפור הזה של אי ציות, אם אתה לא תשלם, לא תהיה להם ברירה, הם יצטרכו לבדוק מה עושים, איך פותרים את הבעיה. אבל זה לא קורה, כי אנחנו לא מצליחים בשנים האחרונות, בייחוד בשנים האחרונות, להגיע להסכמות. לכן שאלתי אותך את השאלה לגבי ההפגנות. אתה מרגיש שכאילו כולם דיברו בקול שלך, ואתה אומר אני פלורליסט, אבל אנחנו לא. זאת אומרת, גם בקבוצה המפגינה מזו, וגם הקבוצה המפגינה מזו, כל אחד מושך לכיוון אחר. תראה, אנחנו נמצאים על, על, לא בפתחו של גיהנום, אנחנו נמצאים בפתחו של גיהנום. עכשיו היריב לוין הזה פועל טכנית איך ליישם את מה שהוא דיבר לפני שלושה ימים. מי שעדיין לא מבין את זה, מה שאמרתי כרגע, אין לי מה לדבר איתו, לא השיחה הזאת איתך כרגע, ובכלל. לא משנה מה תגיד לו, לא ישמע. אני מדבר, אנחנו, הליברלים והדמוקרטים, אני מקווה שאתה איתי, במיעוט, הפכנו למיעוט. והמיעוט הזה קם בבוקר, אחרי הבחירות, ומהבחירות ועד ההצהרה הזאת של המהפכה הזאת במערכת המשפט. אגב, שאני נתתי לך את התסריט שלה אחד לאחד בפודקאסט השני, ואתה אמרת לי, לא, מה פתאום, זה רק בבחירות מדברים ככה. אמרתי לך, הימין שוקד על זה עם הפורום קהלת, וזה המטרה שלהם, וזה מה שסמוטריץ' רוצה,
ועכשיו כולם מדברים, אתה יודע, יריב לוין לא אומר את זה לפעמים, הוא לא פתאום מתעורר, הוא כבר 20 שנה אומר ככה. נכון, אני יודע שהוא אומר 20 שנה, אמרתי לך. דבר אמרתי לי, ראשון, לא, בוא אנחנו נשאיר את מדברים זה, בטובות. בוא אבל נשאיר את זה בואו נשאיר את זה למבחן בטובות. התוצאה. אז אני, מה שהתחלתי אני אשאל להגיד אותך לך, שאלה אחרת, שאלה אחרת. רגע, בוא, התחלתי להגיד לך משהו. חצי דקה. המיעוט הזה קם בבוקר ורק חושב כל הזמן איך זה שכל העניינים הולכים הפוך ממה שציפיתי לפני הבחירות. הפוך לגמרי. לא 20 מעלות, הפוך לגמרי. כולל אני. והוא חושב. ובגלל שהוא מיעוט, הוא אומר, טוב, אז מה אפשר לעשות? באו שואלים אותי, באמת, היה אצלי איזה ביקור בשבת, שואלים אותי, תגיד, מה לעשות? אז אני תכף אגיד לך מה לעשות. אז זה מה שלעשות, אי ציות אזרחי, אבל יש עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות, כי אי ציות אזרחי הוא גם בונה, לפי ארנט, הוא גם תרגול של אזרחים להיפגש יחד ולעבוד יחד ולתרגל מה זה להיות אזרח חופשי במדינה, לכן זה נורא חשוב. ולכן אני חושבת שאבות המהפכה נכשלו אחרי ייסוד הרפובליקה, לתת חללים לתרגול לאנשים, ולכן זה נשכח, המסורת הזאת, גם באמריקה. אוקיי, זה... ואתה כתבת ספר שנקרא החברה האזרחית, כן, רק... שאני קראתי אותו ביוני, נכון, ואתה נכון. בעצם מדבר על מה שאני מדבר. אני אי מדבר ציות על... אזרחי זה אחד התרגולים של החברה האזרחית שאתה אני מדבר לא עליו. חושב, פשוט זה לא נכון. ספר נהדר, לדעתי, לא, וחשוב. בסדר, העניין של אי ציות זה חלק אחד מאוד קטן מעבודה של אזרחים. זה לא העבודה העיקרית, וגם בישראל זה עובד אחרת. החברה האזרחית מאוד מעורבת, והיא גם עסוקה בלחוקק חוקים, מביאה את האידיאולוגיה, יש הרבה מה לעשות בלי קשר לאיציות. מה שאנחנו מדברים פה זה דבר מאוד ספציפי, גם, וזה מה שאני רוצה פשוט לאתגר אותך בשאלה, מה היית עושה למשל אם גנץ היה הולך עם ביבי, אומר לו אני איתך, ולפיד היה, אז גם היית אומר את אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו במשחקים פוליטיים כי הכל לא יציב פה פוליטית. השיטה הזאת שאתה יכול להיות עם 7 חברי כנסת ולהיות ראש ממשלה, ומצד שני ב-64 להקים ממשלה, יש פה משהו שאנחנו עובדים איתו בחוסר יושר כלפי הציבור. חוסר מוסר, חוסר אתיקה, זאת אומרת, זה לפני אי-ציות, יש פה איזה כמה דברים שיכולנו להסכים עליהם, שזה יהיה טוב לכולם. תראה, בכל מקום ששורר דיכוי, או במקום, כל מקום שיש ממשלה עבריינית, אזרחים יכולים להתאגד ולהתנגד לו. אם זה קורה ברוסיה של פוטין, זה גם יכול לקרות פה, שאנחנו עדיין לא משטר רודני רשמי, לפחות לא כלפי יהודים. אולי פלסטינים יגידו לי שכן, אבל לפחות כלפי יהודים. מה שצריך להשתחרר, זה צריך להשתחרר פסיכולוגית. אני חושב שמאחרי מערכות הבחירות האחרונות, עם כל שנחשף פה השסע, שזה היה רק סימפטום של השסע החברתי, והפירוק של השבטיות הזאת של החברה, שעוד החזיק, ועוד זה היה איזה דבק הזה שמחזיק את הקולקטיביות, אני חושב שאנשים אפילו, אני חושב שזה הרבה יותר קל לאנשים היום שהיו שבויים בצייתנות הזאת לשלטון, שהסברתי מקודם, העיוורת, להשתחרר מזה. להשתחרר מזה ולראות את הממשלה שלהם אויב, אויב לעתיד שלהם, ולנקוט יוזמה, לא לפחד. לנקוט יוזמה, לא לפחד ללמד את הפרמלט, לראות בזה סיכון מחושב, כמו שניסיתי להסביר. לא, לא, הסברת את זה מקורות. בצורה, הסברת אני בצורה חושב טובה. מה שלא כדאי לעשות, זה להשתמש בפלטפורמות האלה, עוד פעם ללכת לזירות האלה, לפעול, הרי אמרתי, המיעוט מתחיל לחשוב, נו, אז מה לעשות, מה לעשות? אז הנה, זה מה לעשות. אבל גם אני הייתי מציע גם מה לא לעשות. זאת אומרת, כל הפלטפורמות האלה של התקשורת המיינסטרים, אתה לא תקשורת מיינסטרים דרך אגב. אתה יודע, תוכניות טלוויזיה האלה שמביאים את זנדברג ומביאים את האומה, אני יודע מה, מעוצמה יהודית, ומתחילים לדבר שם וכל זה.
או עיתון הארץ, כן? שיעני מייצר כל מיני, אתה יודע, אינטלקטואליזם כזה מתנגד. אבל ברגע האמת, שיש 50,000 בבלפור, הוא יגיד לך שיש רק 5,000. ואם אני אגיד משהו קצת בוטה וקיצוני, הם ימחקו אותי. אז אין לו עמדה. יכול להיות שפעם, לפני 50 שנה, היה עיתון שמאל, היום אין לו קשר שום דבר לשמאל בהתנתקות. אבל אמרתי את שם. כל הפלטפורמות האלה איבדו את החיוניות שלהם, הם מעגלים פינות, אתה תאכל שם צפרדעים ומרורים, ואתה תמיד תתאכזב. הדרך היחידה, וגם לא דרך הצבא, למרות שאני מכבד מאוד ש12,000 טייסים זה, וגם לא דרך הצבא, שבסופו של דבר הוא תף פי של הנתניהו הזה, וגם לא בחינוך, ותכף אני אסביר גם למה לא בחינוך, אתה מאוד אוהב חינוך, אתה אוהב מתחיל בחינוך, ואני אסביר למה החינוך נכשל, הוא לא מתאים להתנגדות, לייצר התנגדות, במצבים אפלים של עליית שלטון טוטליטרי. היתרון היחיד זה להפיח, וגם לא בפוליטיקה המפלגתית, שהיא, כמו שהסברת לי, אם גנץ יעבור לפה, ואם גנץ יעבור, עוד פעם לשחק את המשחקים האלה, עוד פעם לדבר על השטויות, עוד פעם לדבר על, על מה מדברים פה. אלא, כמו שאתה כותב בספר שלך, וכמו שבעצם זה, הספר שלך זה בעצם תרגום לעברית, שמה שארנט אמרה כל החיים שלה, החברה האזרחית, החברה האזרחית, פוליטיקה שמתחילה מלמטה, מתחילה מוועד בית, ובבית קפה, ועולה למעלה, ועד לקאונטיז, בדיוק כמו בארצות הברית הקולוניאלית. וככה נבנתה הפוליטיקה. לא מלמעלה למטה, כמו במהפכה הצרפתית, אלא מלמעלה, כמו עכשיו נתניהו רוצה, בואו, הנה, יש לי פה חוק חדש. אתם מחזיקים? תקחו. מה זה? מי אתה? מה אתה? את מי אתה? את מי אתה? מה זה צריך להיות? חברה שמתחילה מלמטה. על זה, זה ברור. וכמו שאני ניסיתי להסביר, נצבעתי בספר, אבל אני, אבל אם קראת, שארנט מנסה להתעלות מעל, אמרתי שארנט אף פעם לא תגיד לשמאלנים את כל מה שהם רוצים לשמוע, ואת לימנים, את כל, למסורתיים, בוא נגיד את כל מה שהם רוצים לשמוע. ולכן היו שחשדו בה, רואה, אם לא זה, ואם לא זה, אז אין בה כלום. אבל שניסיתי להסביר בספר, שבאמת ארנט, היא מאוד אהבה את הביקורת, נגיד שמאל, אז היא מאוד אהבה את הסוציאליזם, אז היא מאוד אהבה את הביקורת של מרקס, אני חושב שמאל נהילה נגד הקפיטליזם. מצד שני, מרקס עצמו, המרקסיזם עצמו, הוא נגוע ברודנות ובמסורת המטאפיזית העריצית. מצד שני, גם הקפיטליזם, יש לו את הבעיה שלו, זאת אומרת, זה שני קובעים, זאת אומרת, הפוליטיקה של ארנט, העתיד של הפוליטיקה, הוא בעצם הולך מעבר לשמאל וימין, כלכלי. עכשיו, הסיבה, בוא נגיד עוד סיבה, זה שמה ארנט רוצה בסופו של דבר? ארנט רוצה בסופו של דבר דמוקרטיה השתתפותית. ארנט רוצה שהאזרחים, יהיה להם כוח. יהיה להם כוח להחליט על החיים שלהם. עכשיו, מה שקורה בסוציאליזם זה שהאזרחים הופכים להיות תלויים במדינה, דרך הבירוקרטיה. כשאנגלס ראה בזה, הוא הדבר, החידוש הכי גדול בהיסטוריה. ואז הם הופכים להיות תלויים במדינה, הם לא חופשיים. ובקפיטליזם, כמו שאנחנו רואים את זה היום, הברית הלא קדושה הזאת בין ה-government capital, זאת אומרת, כל מיני קואופרטיבים מהממשלה, עוד פעם, מתמרנים את העם, מתמרנים את העם, עוד פעם, אנחנו לא חופשיים. הם קובעים לנו איך נלבש, ואיפה טוב לגור, ומה טוב לאכול, ואיפה טוב לבלות, כן? אנחנו לא שמים לב לזה, אבל זה בא סמוי דרך הטלוויזיה, ודרך המדיה. לכן ארנט התנגדה, היא אמרה לנתק את, אני כותב את זה בסיטואציה, לנתק את הכלכלה מהממשלה. מה שאני רוצה להגיד זה שארנט רואה. ארנט אומר אותו דבר, אם דיברנו על החופש, להחזיר את החופש לאזרחים, זה שגם במדינת לאום, זה אחד הדברים שארנט יותר ידועה, יותר, very famous for, כן? מדינת לאום, זה חלק מהביקורת של הציונות, שהלכה לכיוון הזה של מדינת לאום, במקום פדרציה, זה שמדינת לאום זה ריבונות,
וריבונות עוד פעם היא מחלישה את הדצנטרליזציה, או להפך, היא מגבירה צנטרליזציה. ולכן מפלגה דתית בארץ שלנו, שאנחנו מדינת לאום, זה הדבר הכי מסוכן שיש, כי מדינת לאום בעצם היא מתבססת על אתניות והיא מתבססת על היסטוריה. בסופו של דבר, אני אומר לך, הם יבואו ויגיעו, כבר הם רוצים שמדינה, כל הזמן מדברים, מדינה יהודית, מדינה יהודית. בסוף הם יעיפו מפה כל מי שלא נראה להם יהודי. זה בסוף יקרה. ולכן ארנט התנגדה למדינת לאום. ואיך אפשר להתנגד לזה? רק העיקרון הפדרלי. העיקרון הפדרלי שמבזר את הכוח. וזה שננסה להסביר לך את המודל האמריקאי שהיא הריצה, ניסיתי להסביר לך מה השפיע על האבות האמריקאים, שארנט מנתחת את זה יפה, אם לא. כן? שהוא דיבר על חברה שמתקיימת גם אם הממשלה הפסיקה בהבטחות ובריתות, גם אם הממשלה התפרקה. החברה לא תחזור למצב הטבעי. אם הממשלה התפרקה, אם יש כאוס ואנרכיה, זאת אומרת, אם הממשלה, אני יודע מה, המטוס התרסק, כל הממשלה נהרגו, החברה לא תחזור לכאוס, בגלל ההבטחות והבריתות של המייפלאוור, שהם היו מתורגלים בזה. אתה מבין, הקולוניות האמריקאיות, הם היו מתורגלים בשיטור עצמי, בחינוך עצמי, הרבה לפני שהם הלכו למדינות. לכן, לא כוחה אני בו. מסכים איתך, ולכן אנחנו צריכים למצוא את הדרך לבנות פה את הבריתות שלנו. ועל זה אני מדבר. יפה. על זה אני מדבר. מאוחר מדי, too late. אני כבר, מה שארנט נתנה את הפתרון למדינה, אני רצה להכניס את הפלסטיני פה, ארנט אמרה שהכיוון שלנו למדינת לאום הוא שלילי. וזה בדיוק מה שלא צריך, מדינת היום רק מחפשת אויבים, שמה גבול, כבר יש לה אויבים. נכון. גם מבפנים וגם מבחוץ. היא חיפשה כמו לוק, מודל שבו לא בנוי על היסטוריה, חברה שלא בנויה על היסטוריה ואתניות והומוגניות אתנית, אלא התקשרות בין אזרחים. ולכן מדינת לאום עם הריבונות שלה היא בדיוק משאירה את האזרחים עוד פעם משוללי כוח ותלויים בה. כן. ולכן לדעתי מה שצריך במקביל לטיפוח הצטרפות לארגונים קיימים כבר, נגיד כמו דגלים שחורים, אני לא הסעתי דגלים שחורים, אבל אני הצטרפתי להם. תודה רבה להם, שהיה לי למה להצטרף. ולייצר כמה שיותר מקורות כוח למטה, שפוליטיקה תצמח מלמטה, של אנשים ויבחרו מתוכם אנשים על סמך ההישגים שלהם, ולא על סמך תכניס אותי ואני אכניס אותך. במקביל לזה צריך לחשוב על גם העיקרון הפדרלי. לא רק לפעול כמו שאתה אומר, אתה יודע, הוא חושב ככה והוא חושב ככה, אלא להכניס את זה למסגרת. מה שאתה אמרת, הבעיה הזאת, תראי, איך אתה יכול לסבול את זה? הוא חושב ככה והוא הולך לככה. להכניס את זה למסגרת, להגיד, אנחנו מביאים את, אנחנו מקדמים את הרעיון הפדרלי, ביזור הכוח, כן, הרבה כוחות, שיעמדו מול מישהו שיש לו רצון לכוח אינסופי, כמו ביבי נתניהו ויריב לוין, השותף לדבר עבירה שלו, שליח לדבר עבירה שלו, ייצר התנגדות. עכשיו אני הולך להגיד לך משהו שאולי לא תואב, אבל ברמה, זאת אומרת, בשלב האחרון, אני חושב שצריך להגיע פה בכלל להפוך את ישראל לפדרציה. זאת אומרת, להפוך אותה למדינה עם קנטונים, זאת אומרת, קנטון אחד יגיעו כל תומכי, כל מצביעי ש"ס ובן גביר, שיחיו שם, שיתרגלו שם את האמונה שלהם. No problem. כן? מה שפינוזה אמר במאמר תיאולוגי מדיני? הטקסט שלו שהיא אחד המבשרים של המודרנה, של המדינה המודרנית. מה הדבר הראשון שהוא אומר? הוא אומר, אין דבר שאני אוהב לקרוא יותר מאשר תיאולוגיה, אני דתי. אבל תדעו לכם שהאחרונים שצריכים להיות בשלטון זה דתי, כי הם חושבים בשחור לבן. איך יהודי חושב? כשר, פסול, טמא, טהור. הם לא מסוגלים, הם לא רואים צבעים. הוא אומר, אלה
ומתי הוא כתב את זה, ועל איזה רקע הוא כתב את זה? הוא היה כתב את זה על רקע מלחמות הדת באירופה, הוא ראה מה קורה כשדתיים בשלטון. הוא אומר, כדתי אני אומר לכם שלדתיים האחרונים שלו, אז תומכי בן גביר ותומכי ש"ס ודרעי שילכו, אתה יודע, תן להם קנטון, לבה בגליל, שיחיו שם. למה הם מדברים על אחדות, למה הדתיים כל הזמן מדברים על אחדות ישראל? כי הם רוצים לחיות על חשבוני ועל חשבונך. בוא, חבר'ה, אחי, אחדות, אנחנו עם ישראל, אחדות, מה? בוא, שאתה תלך לעבוד, וזה, ונהיה... חבר, לך לקנטון שלך, תתנהל איך שתתנהל. בשלב האחרון, אם זה לא היה בקנטון אחר, אני אחיה עם אמיר השכל, ויש לי עוד כמה חברים שרוצים לחיות שם, עם מערכת חינוך שלנו, כן? כמו שאמיר השכל אומר, הם רוצים ערים עצמאיות, גם אנחנו רוצים עצמאיות, הם רוצים לימודים כאלה ולא אחר, גם אנחנו. וכן הלאה. זה קורה בשוויץ, זה לא, עכשיו תגיד, אז ישראל זה הגודל, זה לא קשור לכל סוג גודל, זה לגודל גיאוגרפי. בשוויץ זה עובד, חיים שני קנטונים שמדברים שתי שפות שונות, זה גרמנית וצרפתית. ובגרמניה, שהיא אומנם יותר גדולה מישראל, אבל היא גם לא ארצות הברית. זה עובד. יש חוקים של בוואריה שהם לא עומדים לגמרי עם החוק הפדרלי במיבון. אז זה יכול לעבוד פה, ואם זה לא יעבוד, אז אני עכשיו הולך להגיד משהו מאוד מאוד קיצוני. אם עם ישראל הוא באמת לא עם של ילדים קטנים, ושיש בו איזה משהו קנאי, אינרנטי, כן? איך זה יכול להיות? אני קורא את הטקסטים הקדושים, ואני לא נהיה, אני לא נהיה, אני לא נהיה בן גביר. אני לא חושב, או, אני חייב לעלות להר הבית, או ללכת להרוס איזה קרן של ערבים, ואחר כן. זאת אומרת, שיש איזה משהו, מנטליות, בתוך העם הזה, בתוך אחד מהשבטים שלו, שהצטרפו, גרים, אני לא יודע מאיפה הם באו, שהקריאה שלהם את הטקסטים מזינה אותם וגורם להם להיות אנשים שבעצם לא, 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 אי אפשר לחיות איתם. הם לא סובלים מציאות של אנשים שונים מהם. המציאות הזאת היא, אולי כדאי באמת, שאנחנו לא עם שיכול לשלוט בעצמו, ולתת את המנדט על מדינת ישראל לארצות הברית. לא רוצה להגיד את הבריטים, כמו שאתה תגיד לי, הבריטים הם סכסכו בין הערבים, אז רוצה לעזוב את הבריטים. אני רק אומר ש... יהיה פה נציב אמריקאי, שהוא יהיה המשטר, הוא היה כאילו הממשלה הלאומית, הפדרלית, ותחתיו יחיה המדינה הליברלית, שאני ואמיר השכל יחיה בה, ועוד כמה חברים, ואולי גם אתה, ושם יחיה בן גביר וכל חבריו, והשסניקים וביביסטים, שיחיו שם, לא על חשבוני, ובטח לא על חשבונו, ויתנו דין חשבון לנציב האמריקאי. אני אומר את זה בחיוך ולסיום, רק ככה, באמת בחיוך, שאנחנו כבר חלק מארצות הברית בלאו הכי. אתה לא מחדש פה. אבל בוא רק נסכם, שבעצם אתה אומר, בוא ניקח מארנט את המרי האזרחי, בוא כי הוא זה שיכול... אי-ציות אזרחי. אי-ציות. כן. אי-ציות אזרחי. להפר את החוק בגלוי למען החוק. לא, אני רק רוצה... אני רוצה להסביר שלפי ארנט ולפי מה שאתה אומר, בעצם אי ציות אזרחי יביא אותנו אל השורשים, להבין בעצם מה מחבר בינינו, וזה בעצם איזה סוג של שיעור בדרך קשה. לתרגל מה זה להיות אזרח חופשי ודמוקרטי. תרגול, שבסדר גמור, ובסדר גמור. למדנו משהו, עוד עמדה בעולם. תודה רבה לך, זוהר מיכאל. והעיקרון הפדרלי לקדם אותו, שהוא קשור לחברה הישראלית פוליטית שקוראים עליו, העיקרון הפדרלי לחשוב עליו ולפתח אותו נגד כל מה שהוא צנטרליסטי, כל מה שהוא גורם לאזרחים להיות תלויים במדינה ולאבד את כושר, את החופש שלהם ואת חופש הפעולה שלהם, כמו קפיטליזם, סוציאליזם ומדינת לאום, שכרגע יריב לוין ונתניהו, מה זה מנצלים את זה? הם רוכבים על זה. אוקיי. רק פדרציה יכולה, אנחנו יכולים להיפטר מהביבי הזה והיריב לוינים האלה. פדרציה. תודה רבה לך. תודה גם לך ולכל מי שצופה בנו.